אנחנו נמצאים עכשיו, פחות מחודש לפני פסח. אחד הדברים שמרן הרב היה מזהיר בהם, להימנע ככל האפשר ממכירת חמץ. יש בזה הרבה ספקות הלכתיים, במיוחד שאדם משאיר את זה בבית, לפעמים זה בהישג יד שלו. הדבר הטוב ביותר, מעכשיו, לזכור, תעשה כל מאמץ שלא יהיה לך בבית חמץ בכלל. לא מדבר על דברים שנגיד שימורי תירס או אפונה, שאין בהם באמת חשש חמץ, רק הם לא בהכשר. ותשים אותם בצד. או כלים שאתה השתמשת בהם בחמץ ולא הכשרת אותם, גם אפשר לשים אותם בצד, לסגור אותם בארון סגור. אבל חמץ ממש, כמו אטריות, כמו בירה, כמו דברים כאלה, זה מאיפה הכולה למכור אותם? זה היתר שעשו אותו לצורך עסקים, חנויות, שבאמת מיועדים למכירה. אבל אדם פרטי בביתו צריך לדעת להשתדל שלא יהיה לו שום חמץ ממש, וזה מתחיל מעכשיו. אל תקנה חמץ שלא צריך, מה שיש לך תגמור, ואם נשאר משהו, תשרוף אותו. אין בזה בל תשחית. וזה דבר, הנהגה טובה שהרב לימד אותנו, הנהיג אותנו, באמת ככה היו עושים את דורי דורות, רק בשנים האחרונות הפכו את זה לתעשייה של מכירת חמץ. עוד דבר, גם אחרי שאתה בבוא, אין לך חמץ, בסוף תעשה מכירת חמץ. אתה אומר, אולי נשאר לך, מהיו טוב, תעשה גם את זה. אבל זה מעכשיו אדם צריך לשים לב, הגיע לפסח, לא יהיו לו בעיות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.